אני לומד באקדמיה, בא כמעט לכל השיעורים, בסוף יהיה לי תואר, כי זכרתי מה אומרים כל המרצים. אבל מה אני עושה פה? מה אני עושה פה בכלל? על הזמן שלי פשוט חבל. אני לומד פסיכולוגיה, כל כך מבין את נפש האדם וסוציולוגיה. אנחנו עדר של כבשים בן אדם, אנתרופולוגיה. נעצור באיזה שבט, נשתה איתו קפה ופילוסופיה. אני אקבע מה יפה ולא יפה. אבא אמר לי, זה כבר מהודו, תתחיל ללמוד, איזה יופי. עכשיו אני משכיל מאוד מאוד, אינטליגנציה זה הרי טעם החיים, והחוכמה נמצאת רק בספרים. אני לומד ביולוגיה, יודע מאיפה הדג מחרבן, קרימינולוגיה, יכול לעצור את הבן של השכן, ארכיאולוגיה, חופרים לי בשכל ביום ובליל, וגיאוגרפיה. מתי אחזור להודו אני שואל, אני לומד פסיכולוגיה וסוציולוגיה, אנתרופולוגיה. נעצור באיזה שבט, נשתה איתו קפה ופילוסופיה. הקורס בריקודי אמין ירצה הפרופסור נפרטיטו